שלום לכם, אני זה בקוצ'ט. עכשיו אנחנו נראה כאן, זה הסדרה החדשה שלנו בקוצ'ט, בקרוב היא תצא בערוץ הילדים. In ארצות הברית, in talking English, this picture gonna take you cut your neck wood. Thank you. אוקיי, עכשיו גם כאן מישהו בישראל. אוקיי, בבקשה. יניב, אתה מדבר איתנו בטלפון? יניב? כן. שלום לך יניב, אתה היית עכשיו באתר האינטרנט שלנו ואתה ענית כאן, נכון? אני צודק? אוקיי, אתה ענית אצלנו ואתה עכשיו זוכה בקוצ'ט עונה 3. מצטער שזה קצת קרוע, פשוט זה עבר קצת יותר הרבה. טוב, זה שלך. טוב, תודה לך. תודה, הסדרה תצא ממש מחר, תודה רבה. בבקשה תצפו עוד 10 דקות, אתם צופים בקדמון של איתמר. תזכרו, בקוצ'ט קרב! מצלמת אינטרנט פה. שלום לכם. אני החבר הכי טוב שלי דור בבקוצ'ט. זה הבקובן שלי סנייקי עם הבקוננו ציוד קרב שלו. הנה תגיד שלום. שלום. שולי, אני יותר חזק, אני יותר חזק, אני יותר מגניב, אני יותר חי בכיף, והוא פשוט תקוע כל היום מול המיטה. לידור עכשיו מגיע, הנה, אתם תשמעו אותו. הוא החושדור? כן. חבר'ה, פשוט חטפתי כאן איזה בקקה. איתמר, אני צריך ללכת לבית חולים ואתה עוד מזמין אותי לשידור. כן. טוב, אני אמשיך עכשיו. רגע, חכו. לא, מדרגות! מאיפה בכלל איתנו מדרגות? טוב, אני רוצה להראות לכם משהו. תגיד מדרגה? אוי, אפשר עזרה לבית חולים? כן. תצא לבית חולים? הנה, כך. תראו, זהו דרבנו את כל הסוס. ולידור עכשיו הולך לבית חולים. אולי תשמעו אותו צורח, כי מנתחים אותו פה ליד. אני דרבנו את כל הסוס. אני החזק מכל. תפתוק, לידור! אז עוד מעט יגיע לפה עוד אורחים. יגיעו לפה אורחים מאוד מיוחדים. נחשומה! מי אורח מיוחד? זאת מהסיפור, נחשומה, אני חזרתי והמצומצמים אני מהשידור, אתם שומעים? עכשיו אני בשידור החי, מצטער, פשוט הייתי בבית חולים והנה, איתמר הזה לא אוי, יותר טוב. טוב. לא תשתו. טוב, הנה הסתיימה לה עוד קדמון קצר של בקוצ'ט. מיד עוד 5 דקות. רגע, אני רוצה לעלות אותי. זה אני גיל. גיל אמרתי. כן, גיל, כן, שוב אתה. אני מדבר לכם על גיל, חדשות. גיל, יש לך כמה שניות. עזוב אותי עכשיו. אני מדבר לכם מבזק מערוץ הילדים. ערוץ הילדים אומר מחר ישדר את בקוצ'ט וגם קארטון נטוורק, ועוף לי מהמצלמה. אוקיי, אז להתראות לכם. דדדדן. שכנים מהקומה למטה. טוב חבר'ה, הנה הסתיימה לה תוכנית של בקוצ'ט ואני רואה אתכם מעצבן אחד דרך המצלמה. טוב חבר'ה, הנה הסתיימה לה אז תפגשו אותנו בתוכנית הבאה של בקוצ'ט. אל תשכחו, עוד מעט יהיה
לא! אל תוריד את זה מהשידור! שלום למעריצי הבקוצ'ט, זה אני, תמר. זה השעון החדש שקנו לי, תראו. הוא ממש יפה. הוא כתום, הוא יכול להיות זהר בחושך, הוא שחור וכתום. טוב. בבקוצ'ט יש עוד כמה בקוצ'טים חדשים שייצרנו לא מזמן. אבל זה, אם אתם רוצים זה, שייצאו עוד בקוצ'טים, צריכים לתרום לנו כסף. חסר לנו 10 שקל. יצא ככה, אבל אם תרצו, פשוט תתקשרו למצבח ו-0 וכולי. שלום לכם, חובבי הבקוצ'ט. אנחנו לשמחתנו הצלחנו להשיג עוד חומרים כדי לבנות את הבקוצ'טים. והכל בסדר, במצב גמור. יצא עוד בקוצ'טים נשים ועוד תכונות. כן, כפי מהשידור. וזה בקוצ'טים! עוד בקוצ'טים, סליחה. ואני מקווה שתהנו איתם. הם מוכרים אותם בחנויות שלנו, שזה בלידרלנד, איתמרלנד, פירת האדום, טויז אר אס, פינת המתנות, בגיא-יוני! שזה נמצא בגיא יוני, אזור ט' והפירת האדום וטויז אר אס וצעצועי מורן וכפר השעשועים, יש שם במתחם רביבו באזור התעשייה. אוקיי, אז להתראות לכם חובבי בקוצ'טים, בקוצ'ט.